אוקיי, אנחנו בשיעור היום ממשיכים בעצם בפרק הכי ארוך כנראה בספר הזה, דרך השם לרמח"ל. התחלנו בשבוע שעבר לראות את הפרק הזה. החלק כולו עוסק בעבודת בוראינו, ואמרנו החלק הרביעי בא במכוון אחרי שלושת החלקים שקדמו, והפרק שהתחלנו אותו בשבוע שעבר עוסק בקריאת שמע וברכותיה. אני רק אסביר הדברים שהוא ילמד אותנו בחלק הזה בכללו, אנחנו כבר בפרק ד', אבל מכאן עד סוף הספר, זה הסבר למצוות מעשיות שאנחנו מקיימים כל יום, אבל כשאנחנו נלמד את הדברים שהוא אומר בסבלנות, כי התחלנו את זה בשבוע שעבר, אני רוצה לחזור על עיקרי הדברים של האות א' מהשבוע שעבר ולהמשיך, וחשוב ללמוד את זה בעיון, למרות שזה נראה חזרה מסוימת על דברים שכבר למדנו קודם לכן, אבל הוא חוזר על זה שוב כדי לתת לנו את התובנה של מה זה אומר מבחינת המשמעות האמיתית של קיום מצוות קריאת שמע וברכותיה של קריאת שמע, שזה הנושא של הפרק הזה. בהמשך הוא ידבר על תפילת 18. זה דברים מאוד מהותיים שחשוב להבין אותם, כי עוד פעם, אנחנו עושים את זה כל יום, קוראים קריאת שמע פעמיים ביום מדאורייתא, מתפללים תפילת 18 שלוש פעמים ביום, והתובנות האלה הן חשובות. זה מרים ברמות מאוד מאוד משמעותיות את הביצוע של מצוות קריאת שמע. אז בואו נראה, נחזור ככה די במהירות, כי אני לא רוצה ממש לחזור מילה מילה על מה שלמדנו בשבוע שעבר באות א', כי גם היא ארוכה, הפרק כולו ארוך, הוא מדבר, אנחנו לא נספיק אותו היום. זאת אומרת, התחלנו את זה בשבוע שעבר, היום נספיק חלק, אני מקווה שבשבוע הבא נספיק לגמור את זה. אז בואו נראה. אז כאמור, על האות א' אנחנו עוברים במין חזרה מהירה כזאת. שתי עבודות הוטלו עלינו לעבוד לפניו יתברך יום ביומו, והם קריאת שמע והתפילה. ובזמן בית המקדש, התמידים והמוספים, ואתה נבהר עניינם. אז הוא מתחיל מקריאת שמע. עכשיו, תנסו לזכור, אפילו לרשום לעצמכם, את הנקודות המרכזיות, כי הם חלק מהכוונה שאנחנו צריכים לכוון כשאנחנו קוראים קריאת שמע. אז מה עניינה של קריאת שמע? בגדול, עניינה ייחודו יתברך וקבלת עול מלכותו. זה הכותרת. ייחודו יתברך, קבלת עול מלכותו. העניין, כי הבורא יתברך שמו ימציא ברצונו נמצאים שונים, עליונים ותחתונים, רוחנים וגשמים, כל המערכת שנמצאת בכל הבריאה כולה, אז כאמור, בגדול זה מתחלק לנבראים רוחניים שנמצאים במה שנקרא שמיים, ונבראים גשמים שנקראים במה שנמצא ארץ. עכשיו, כל הפרטים האלה מסודרים בסדר מסוים, ויש לכל אחד מהם אפשרות לפעול פעולות, כלומר, אם אתם זוכרים, דיברנו על המערכת המפעילה והמערכת הנפעלת, המערכת המפעילה זה הכוחות הרוחניים שנמצאים בדבר שהתורה קוראת לו שמיים, והם פועלים בנפעלים הפיזיים, כן? עכשיו, הקדוש ברוך הוא סידר את כל הדברים האלה בסדר מסוים, ויש מהלך ויעד שאליו צריכים הדברים להגיע, וכל אחד מהאלמנטים האלה קיבל את התפקיד שלו. מה שצריך לזכור זה ש לאף אחד מכל הדברים האלה אין באמת כוח, ואפילו לא יכולת והצדקת קיום, אלא מכוח זה שהקדוש ברוך הוא נתן להם את אפשרות הקיום ואת אפשרות הפעולה. זה הנקודה שהוא מדגיש כאן. ואומנם, הנה הוא יתברך שמו, השורש והסיבה היחידית לכולם. השורש והסיבה. לעצם היות, והוא מסביר את זה. בשתי בחינות, בבחינת המציאות ובבחינת הפעולה. כלומר, אף אחד מן הנבראים האלה הוא לא מוכרח, אלא הוא קיים רק כי הקדוש ברוך הוא נתן לו את אפשרות הקיום, וגם את אפשרות הפעולה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא השליט היחיד על כל הפרטים הרבים שנמצאים בבריאה, הן במערכת העליונה והן במערכת התחתונה. ועניין זה מובן בשתי בחינות, בחינת המציאות, בחינת הפעולה. בחינת המציאות התבאר בחלק א' של הספר, איך כל המציאות כולה תלויה בבורא, וכן הלאה.
בהבחנה או הדגשה פה, שכל הפרטים הנבראים תלויים בבורא, והוא עצמו חלילה לא תלוי בשום דבר, אלא מקור מוכרחות קיומו נמצאת בתוכו, והוא חלילה לא מקבל אותה מגורם חיצוני לו. ולכן הוא בעצם האחד היחיד שהוא ראוי להגדרת קיום, למה שאנחנו מגדירים, למה שאנחנו קוראים קיום. קיום זה קיום אמיתי, מחויב, והוא מחויב מתוך עצמו, מצד עצמו. כל הנמצאים האחרים קיימים כי הוא רוצה ומתחזק את קיומם. זה בבחינת מציאותם. בבחינת הפעולה, אף על פי שניתן להם יכולת שליטה, צריך להיזהר ולהבין שהשליטה שלהם היא רק מה שהם קיבלו מן הבורא. כלומר, בעצם הבורא הוא השליט היחיד. הוא נתן להם או הציל עליהם יכולת שליטה, אבל היכולת השליטה הזאת תלויה בו. ולכן הוא, בשורה התחתונה, הוא השליט היחיד. הוא האדון האמיתי והשליט על הכל, וכל מה שהם פועלים זה מכוח זה שהוא נתן להם כוח שיפעלו. והואיל וכך, באופן עקרוני, הוא יכול ברצונו לקחת מהם את כוח השליטה שלהם, או אפילו את כוח הקיום שלהם, כן? אוקיי. עכשיו, מעומק העניין, כי לפי הסדרים שסדרה החוכמה לתיקונם של הנבראים, כאן הוא מתייחס לעניין של הרע. איך יש רע בבריאה אם הקדוש ברוך הוא טוב, והוא רוצה להיטיב, אז איך יש רע בבריאה? אז ככה, הרע בבריאה נברא כדי לאפשר להוות אלטרנטיבה לטוב, כדי לאפשר בחירה. ולכן, כל הרע שיש בבריאה, והכוח שיש לו, והעוצמה שיש לו, והעובדה שהוא קיים ופועל, צריך להבין, הוא פועל מכוח, הכוח שאנחנו נתנו לו, אנחנו בני האדם, בבחירתנו הרעה. אנחנו בחרנו ונתנו כוח לרע. כמובן, הקדוש ברוך הוא ברא את אפשרות הרע, והוא ברא את אפשרות הבחירה מבחינתנו. אבל הסיבות שיש רע בעולם ושהוא פועל בעולם, זה בגלל בחירתם של בני האדם, גם הם בחרו לתת לו כוח, וממילא הוא גם פועל עליהם, כי הכוח הזה הוא כוח, הוא יצר הרע, הוא שטן, הוא מלאך המוות. זאת אומרת, הוא יצר הרע, הוא המפתה, וכשאתה נותן לו כוח, הוא שולט ברמה של שטן וברמה של מלאך המוות. אוקיי, אז זה מה שהוא אומר כאן. יש עניינים רבים של רע שמתגלגלים בעולם, אם מצד הבחירה ואם מצד מה שנגזר עליהם לעונשם. ועל פניו זה נראה נגד רצון השם, כי הרי רצון הוא טוב, הוא רוצה רק להיטיב. ולכן יש דבר שנקרא חילול השם. חילול השם זה שמי שרואה את הרע ואת עוצמתו בעולם ואת יכולת הפעולה שלו, שואל איפה השם? איך השם מאפשר את זה? אז אנחנו יודעים למה השם מאפשר את זה. למעשה, השם נתן לנו את הבחירה, ואנחנו בבחירתנו הבאנו את הדברים. אבל על פניו, בהסתכלות שטחית, זה נראה כאילו שזה מכחיש, מחזיב, מראה חלילה כלא נכון את זה שיש השם בעולם ושהוא טוב ורוצה להטיב. זה הדבר שנקרא חילול השם. והנה שמו יתברך מתחלל בשליטת הרשעים ובתקבורת הרעות, אבל אנחנו היודעים בדרכיו ומעמיקים בעניינם, יודעים שעל כל פנים כל זה אינו אלא סיבוב מסיבות בדרך עמוק, כדי לאפשר את השלמת הבריאה ואת החלק של האדם באמצעות הבחירה שלו, בקרדיט שיהיה לאדם בבחירתו בהשלמת הבריאה. אבל הכל בסופו של דבר מגיע לשם, ובסוף הכל יהיה טוב. כמו שזכרנו בחלק א'. ונמצא. זאת אומרת, סיכום הדברים, שהקדוש ברוך הוא מנהג את הכל באמת, והצעתו לבדה היא תקום, שיגיע טובו ושלמותו אל ברואיו, כמו שזכרנו שם. אלא מה? שזה יקרה בסוף. ועד הסוף, הדברים צריכים להתגלגל במסיבות וכל מיני תהליכים. אלא שלפי אמיתת העניין, צריכים הדברים להתגלגל בגלגולים אלה, על פי יסודות החוכמה הנפלאה והטוב האמיתי, ויוודע בסוף כל הגלגולים, כי הוא יתברך שמו אחד, יחיד ומיוחד, למרות שכאילו נראה שיש פה כוחות מנוגדים למהות האלוקים ולתכליתו, חלילה, זה לא ככה, הוא בשליטה מוחלטת על הכל, ברגע זה נראה כאילו שיש רע מול הטוב, ולפחות הוא מקביל לו, אם לא יותר חזק ממנו, אבל בסוף, הכל יגיע להשלמת המציאות,
והרע יתבטל, ויתגלה שהקדוש ברוך הוא אחד יחיד ומיוחד, והוא הסובב של המסיבות האלה בדרכיהם לבוא אל התכלית האמיתית. שהוא הטוב האמיתי שזכרנו. אוקיי. עכשיו, דבר נוסף שלמדנו בשיעור הקודם, בואו נחזור עליו כאן, זה חשוב, והעניין של גילוי אמיתת הייחוד. על זה אני טיפה ארחיב, כי חשוב לחזור על זה פעם ועוד פעם, כי לא בטוח שאפשר לתפוס את זה בפעם אחת. בתוך האופן שבו המערכת פועלת, שבו הבריאה פועלת, יש את הבחירה של בני האדם. כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא ברא את הרע כאלטרנטיבה לטוב, כדי להוות שדה לבחירה. ובבחירה, אנחנו, בבחירתנו, מגבירים את הטוב אם אנחנו בוחרים טוב, מגבירים את הרע, חלילה, אם אנחנו בוחרים רע. זה דבר אחד. אבל מאחורי הקלעים יש עוד דבר שנקרא הסתר פנים והארת פנים, או גילוי הייחוד והסתרת הייחוד. באופן כללי, כדי לאפשר את המציאות של בחירה חופשית, צריך הסתר. כי אם יש גילוי, אין בחירה. ולכן, יש פה שני דברים. את האופן שבו אנחנו כביכול קובעים מה יהיה בבחירתנו, אבל כל זה מתאפשר בגלל אותו הסתר פנים. ההסתר הזה מחויב עד זמן הגילוי, שיהיה באחרית הימים, וכשיהיה הגילוי לא תהיה יותר בחירה. והגילוי הוא זה שישלים את הבריאה. כי החיסרון נובע ממציאות הרע. וכשיהיה גילוי, הרע יתבטל, וממילא הכל יושלם. ואז גם תיגמר תקופת הבחירה. אז יש פה שני מהלכים שעובדים במקביל. הבחירה, שבה אנחנו קובעים מה יקרה בבחירתנו לטוב או לרע, ומאחורי הקלעים קיים גם העניין של הייחוד והגילוי של הייחוד, שבסופו של דבר הוא זה שיפעל את ביטול הרע. אז הרע יתבטל בבחירתנו, מה שאנחנו נעשה, מה שנצליח לעשות כשנבחר נכון. זאת אומרת, כל בני האדם, מאדם הראשון ועד אחרית הימים, הבחירות הטובות שהן ביטול הרע מבחינתנו, אבל יש גם את המהלך של גילוי הייחוד שלא תלוי בבחירתנו. כאילו באופן תיאורטי, רק כדי לסבר את האוזן, באופן תיאורטי זה לא דבר אמיתי, אבל אילו אף אחד מבני האדם מתחילת ההיסטוריה עד אחרית הימים לא היה בוחר בטוב. ולא הייתה פעולה אנושית שמבטלת רע ובוחרת בטוב, עדיין העולם היה מגיע לתיקונו ולביטול הרע, כשהקדוש ברוך הוא מבטל את הרע. תיאורטית. אבל הועיל ויש בחירה, וקיבלנו תורה, והיו הרבה אנשים צדיקים, ועדיין יש, שמבטלים את הרע כל אחד ברמות שלו. כאילו כשיש בחירה, ואדם מתלבט בין טוב לבין רע, והוא מחליט להתגבר ולבטל את הרע, אז הוא עושה את החלק שלו בביטול הרע. אז יש לנו כאילו חלק בעניין של ביטול הרע בעולם, אבל אלה שני מהלכים. כאילו, תיאורטית, רק כדי להבין את זה, אילו, אפילו אם בני אדם לא היו דוחים את הרע, לא היו מתקנים את הרע בבחירתם כשהם בוחרים טוב ודוחים את הרע, עדיין הרע היה מתבטל בסופו של דבר בגלל גילוי הייחוד מצד האלוקים. אז מה שאנחנו נוכל לעשות, אנחנו נעשה, ואנחנו לא נוכל להשמיד את כל הרע, אבל כל אחד את החלק שלו, מה שהוא יכול לעשות, ואת היתר הקדוש ברוך הוא יעשה. אוקיי. אז זה פחות או יותר קצת הרחבה לעניין, בואו נראה את הדברים כאן. וממה שנכלל עוד, בעומק זה העניין הוא גילוי אמיתת ייחודו יתברך, וזה. כי הנה כבר בארנו שכלל כל המסיבות הסובבות בעולם הוא שהנה ברא הבורא יתברך את הרע, לשיעבירו הוא בני האדם. ויקבעו הם בעצמם ובבריאה את הטוב. והנה חוקים רבים ושורשים גדולים הושרשו בעניין זה לשישתלם בכל חלקיו ובחינותיו, כלומר מבחינת העבודה של בני האדם. כי אולם, פרטים רבים ימצאו בעניין מציאותו של הרע בבריאה, פעולותיו, שליטתו, ופרטים רבים כמו כן בקשר של האדם אליו, מבחינת ההיחשפות אליו, ההתגברות עליו, ופרטים רבים כמו כן בעניין יחסו של האדם עמו, במה שהוא נתון תחתיו ומוסף בתוכו, ובעניין התגברו עליו והתפתחו ממעשרה וכובשו אותו, ועניין מציאות הטוב. זאת
זאת אומרת, מציאות הטוב מול מציאות הרע, התפשטו והתחזקו כפי קנה הרע והיכבשו, ואומנם שורש כל מציאות הרע, פעולותיו ושליטתו, הוא העלם הייחוד. הוא העלים הבורא התברך את ייחודו, שאינו מתגלה בעוצם אמיתתו לכל. וכפי שיעור העלם, כך הוא שיעור כוח מציאותו של הרע, וכמו שזכרנו בחלק א', מעצם אפשרות הקיום שלו, אפשרות מציאותו. ושורש, אז זה נובע מהסתר הפנים. מהסתר הגילוי, מהסתר מהעלמת גילוי הייחוד. וביטול הרע והעברתו, ויקבע כל הבריאה בטוב, הוא גילוי אמיתת ייחודו יתברך. והוא מה שאמר הכתוב, ראו עתה זה באחרית הימים, כי אני הוא ואין אלוהים עמדי, וכתוב למען תדעו ותאמינו, לפני לא נוצר אל, זאת אומרת כוח, ואחריי לא יהיה. ונמצא, שסוף תיקון כל הבריאה תלוי בגילוי ייחודו יתברך. והנה הוא, היה הווה ויהיה תמיד, אחד יחיד ומיוחד, אלא שעכשיו, זאת אומרת, זה לא יהיה רק אז, גם היום הוא היה הווה ויהיה, וגם היום הוא אחד יחיד ומיוחד, אלא שעכשיו אינו מגולה לכל כראוי, זה ההסתר, כדי לאפשר את הבחירה. ולעתיד לבוא, יתגלה לגמרי לכל הברואים, ואז תתבטל לבחירה, כמו שכתוב, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אמנם, ישראל שזכו לתורתו האמיתית, יודעים את האמת הזה ומעידים עליו גם אתה. האמת הזאת, זאת האמת. אלא שהאמת הזאת נסתרת. וכל העולם לא יודע אותה. והוא רואה רע והתגברות של רע בעולם, ומבחינתו לבוא ולהגיד שיש פה הכל יהיה לטובה, זה לא דבר שהם מסוגלים לראות את זה. אנחנו מסוגלים לראות את זה. אנחנו לא מסוגלים לראות את זה בפועל, אנחנו יודעים את זה במחשבה. כלומר, הדבר שכל העולם ידע, באחרית הימים, בזמן הגילוי, אנחנו יודעים ומעידים אותו גם עכשיו, למרות שהוא לא גלוי, הוא נסתר, אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא האחד והיחיד שמניע את כל המערכת, כולל את הרע לצורך ביטולו או אפשרות הבחירה של האדם כדי לבטל אותו. אנחנו יודעים שמאחורי כל זה עומד ריבונו של עולם. ישראל שזכו לתורתו האמיתית יודעים האמת הזה ומעידים עליו גם אתה, והוא מה שאמר הכתוב, ואתם עידי נאום השם, וזהו זכות גדול לנו. וזה למעשה ההצהרה שאנחנו מצהירים בשמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הוא אחד והוא היחיד שהוא בעל הכוח, והוא היחיד שהוא בשליטה, וכל מה שנראה שיש זה דברים שהם קיימים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהם יהיו כדי שבסופו של דבר המערכת תגיע להשלמת. הבריאה תגיע להגשמת יהודה שזה שלמותה וביטול כל חסרונותיה ודיינו ביטול הרע. והנה, כלל ההנהגה הזאת, עכשיו הוא חוזר לעניין של אמירת קריאת שמה ביום ובלילה. והנה, כלל ההנהגה הזאת של העולם הזה מתחלקת להנהגת היום והנהגת הלילה, או כמו שזכרנו בחלק ג' פרק א', ובכל בוקר ובכל ערב מתחדשים הסדרים ומשמרות המלאכים לתפקידם, כפי סדר ההנהגה. אז יש פה דבר כזה, ש... כל המציאות, כל הנבראים כולם נמצאים בסדר מסוים ביום ובסדר אחר בלילה. והסדר הזה מחייב הנהגה אלוקית שמנהלת הן ביום והן בלילה את הכל באופן של הייחוד האבסולוטי, אבל מכיוון שזה בשתי צורות סדרים ושתי צורות הנהגה, לכן בכל בוקר ובכל ערב מתחדשים הסדרים ומשמרות המלאכים לתפקידם כפי סדר ההנהגה, ולכן אנחנו מחויבים להציר את ההצהרה שהשם הוא אחד, הן בזמן הסדר הזה והן בזמן הסדר הזה, הן בזמן הסדר של הלילה, הן בזמן הסדר של היום. ואולם התחייבנו אנחנו בני ישראל להעיד על אמיתות ייחודו יתברך בכל הבחינות, פירוש בין בבחינת המציאות שהוא לבדו המצוי המוכרח, וכל הנמצאים ממנו הם נמצאים ובו תלויים, בין בבחינת השליטה שלמרות שיש להם כוח פעולה הוא מקור כוחם, שהוא לבדו יתברך שמו השליט המיוחד ואין פועל שיפעל אלא מכוח ורשות שניתן לו לכל נברא ונברא ממנו, בין בבחינת ההנהגה. דהיינו, שאף על פי שהמסיבות הרבות וגדולות ועמוקות, אין המסבב אלא אחד ואין התכלית אלא אחת. דהיינו, הקדוש ברוך הוא שמסובב את הכל אל תכלית השלמות האמיתי, ואף על פי שאין הדבר הזה גלוי עתה באמת, הנה אמיתת הדבר כך הוא, וכן יתגלה ויוודע בסוף הכל. זהו, אז זה הסיכום
אם נסכם את מה שלמדנו באות הזאת, וכאמור מה שעשינו עכשיו זה חזרה קצת יותר מפורטת מהרגיל, על משהו שכבר ראינו בשבוע שעבר, אבל זה מאוד מאוד חשוב, כי זה גם פרקטי. זאת אומרת, זה לא דברים פילוסופיים תיאורטיים. אנחנו צריכים להבין שמי שמבין את זה, וכך קורא את קריאת שמע בכל יום, הוא שונה ממי שלא יודע את זה. אז אני אחזור ואסכם את זה במילים שלי. השם הוא השורש והסיבה לכל הפעולות. המציאות וכוח הפעולה של כל פריט בבריאה. כל הכוח הרע מכוון לתכלית הבריאה והשלמתה. זאת אומרת, לא לחשוב שלרע יש איזה כוח מצד עצמו, אלא הוא שחקן בתוך המערכת, הוא פריט חיוני בתוך המערכת שתכליתה תיקון הבריאה והשלמתה. יש שני דברים, את הבחירה של בני האדם, ויש את גילוי הייחוד. זאת אומרת, אפשר לבטל את הרע, או כן, לבטל את הרע באמצעות בחירה שלנו, של בני אדם, אבל אפשרות ביטול הבחירה קיימת גם אם אנחנו לא נעשה אותה מצד גילוי הייחוד האלוקי. יש את הנהגת היום והנהגת הלילה, ולכן את המשפט הזה שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא אחד ויחיד, הן בבחינת המציאות של הנבראים, הן בבחינת כוח הפעולה שלהם, והן בבחינת השליטה, אנחנו צריכים להצהיר את זה, וזה מה שאנחנו אמורים לומר או להתכוון, כשאנחנו אומרים שהשם הוא אחד, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, בכל שלושת הדברים האלה, מבחינת מציאותם של כל הנמצאים הרבים, מבחינת כוח פעולתם, מבחינת ההנהגה שהכל הולך ומכוון על ידו אל התכלית. זאת האחדות שעליה מדובר, ואת ההצהרה הזאת צריך להצהיר בזמן היום ובזמן הלילה, כי יש הדברים מסתדרים אחרת וצריך להצהיר שאין בסדר הזה ואין בסדר הזה, אין בסדר היום ואין בסדר הלילה, אין בהנהגת היום ואין בהנהגת הלילה, השם הוא המנהיג. זהו, זה הסיכום של האות א'. נעבור הלאה, לאות ב', ונראה כמה אותיות עוד נספיק היום, נראה, לפי הזמן. והנה, ממה שיש עוד להבחין, עוד זה בנוסף לכל מה שאמרנו עד עכשיו. כאן הוא מעלה אספקט נוסף שמקופל ונמצא בתוך המשפט הזה, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. והנה, ממה שיש עוד להבחין הוא כי הבורא יתברך שמו, הנה הוא מלך על כל בריאותיו. זה נקרא בשפה של חז"ל קבלת עול מלכות שמיים. אבל עכשיו הוא רוצה להסביר פה את המשמעות של קבלת מלכות השם על ידינו. כלומר, חוץ מזה שאנחנו מצהירים שהשם הוא אחד ויחיד, יש פה עוד דבר, וזה קבלתנו את הקדוש ברוך הוא כמלך. עכשיו, זה קצת בעייתי מבחינה פילוסופית. הוא יסביר את זה כאן בעוד ב', למה זה בעייתי ואיך בכל זאת זה אפשרי. אז ככה, ופירוש עניין זה הוא. מה זאת אומרת? שאנחנו מקבלים את הקדוש ברוך הוא, מקבלים על עצמנו את מלכותו. ופירוש עניין זה הוא. כי אמנם, אמיתת מציאותו יתברך הוא דבר בלתי נתלה בזולתו כלל, ובלתי מתייחס לזולתו. כי הנה הוא מצוי מוכרח ושלם מצד עצמו, ואין לו שום ייחוס עם אחר כלל, לא למעלה ממנו ולא למטה ממנו. אני אומר פה כמה דברים כדי שהדברים האלה יהיו מבוארים. הואיל והקדוש ברוך הוא, אמרנו, הוא באמת הקיים היחיד שאפשר להגיד עליו שהוא קיים. כל הנמצאים שישנם נמצאים כי הוא המציא אותם והוא רוצה בקיומם. לא כן, הוא קיים כי הוא קיים. אין סיבה חיצונית לו חלילה שמחייבת את קיומו. הואיל וכך, אין מה להשוות בכלל את הבורא עם הנבראים. אין מה להשוות, הכוונה היא שאין אפשרות אפילו ליחס. כשאני מתייחס למישהו, פירושו של דבר שיש איזה מכנה משותף ביני לבינו. אבל כאן הרי אין שום מכנה משותף. כי במהות כל הנמצאים הם לא באמת נמצאים ביחס למציאות האבסולוטית של הבורא. שהרי היה זמן שהם לא היו, ויהיה זמן שהם יתבטלו או ישתנו. בקיצור, מציאותם היא איננה מציאות מוכרחת. עכשיו, שיש לי שני דברים. דבר שמציאותו מוכרחת ודבר שמציאותו איננה מוכרחת, אין מכנה משותף, אין אפשרות של יחס בין זה לזה. וזה מייצר שאלה פילוסופית, כמו שאמרתי. מה פירוש שאנחנו ממליכים עלינו את הבורא? הרי אין נקודת יחס בינינו לבינו. אנחנו יכולים להמליך מבינינו מישהו שיהיה מלך.
מבינינו. אבל אין מה שייך שאנחנו נמליך את הבורא. ואם לא נמליך אותו, הוא יהיה פחות? הרי הוא קיים מוחלט ומוכרח, ואנחנו לא. זו השאלה, זו הבעיה הפילוסופית שיש כאן. אז בואו נראה איך בכל זאת זה אפשרי. אני חוזר שוב מתחילה. והנה, ממה שיש עוד להבחין, כי הבורא יתברך שמו הנה הוא מלך על כל בריאותיו. הוא פירוש עניין זה. כי אמנם, וזו ההסתייגות פה, כלומר, איפה הבעיה כאן? כי אמנם, אמיתת מציאותו יתברך הוא דבר בלתי נתלה בזולתו כלל. אז מה שייך שימליכו אותו, לא ימליכו אותו? אם צריך שימליכו אותו, אז לכאורה הוא תלוי בהמלכה הזאת בזולתו, וזה בלתי אפשרי. כי אמנם אמיתת מציאותו יתברך הוא דבר בלתי נתלה בזולתו כלל, הוא בלתי מתייחס לזולתו. כי הנה הוא מצוי מוכרח ושלם מצד עצמו, ואין לו שום ייחוס עם אחר כלל, לא למעלה ממנו ולא למטה ממנו. פירוש שאין לו סיבה שיתעלה בה כלל, לא כמסובב עם סיבתו. מסובב זה סיבה ותוצאה. מסובב סיבה. מסובב זה תוצאה, סיבה זה הסיבה לדבר. כלומר, אין חלילה כוח חיצוני לקדוש ברוך הוא שמחייב את קיומו כסיבה, כאשר הוא חלילה התוצאה של אותה סיבה. ולא כמצטרף עם מצטרפו. וגם לא שכאילו מישהו מתחתיו שהוא ברא אותו, מצטרף אליו ומודה במלכותו. עכשיו שימו למה הוא אומר כאן, זה דברים חשובים ועמוקים. אז אם כך, אם הקדוש ברוך הוא קיים מצד מציאותו, מה שייך שמישהו מסביבו, חלילה או ממשהו שקודם לו, או משהו שהוא תוצאה שלו, ימליך אותו, במה זה יוסיף על זה? והנה, בבחינה זו נקראו בשם אלוקים ברוך הוא. עכשיו שימו לב, כאן מבאר שניים משמות השם יתברך. אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא זה אלוקים. העומק של משמעות המילה אלוקים, זה כמו שאמרנו, האותיות א' למד שמשמעותם כוח. בכל מקום בתורה שכתוב שהקדוש ברוך הוא אלוקים, פירושו של דבר שהוא הכוח. הוא הכוח. מה זאת אומרת הוא הכוח? הוא הכוח היחיד שהוא באמת כוח. כל יתר הכוחות הם כוחות שמקבלים את כוחם מכוחו. כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, זאת אומרת שהוא מקור הכוח של כל הכוחות כולם. אז אם כן, המילה אלוקים מבטאת את מהות הכוח היחיד שישנו במציאות. זה השם של הקדוש ברוך הוא כאלוקים. חוץ מזה שזה מידת הדין והכל. עכשיו הוא רוצה לדבר על האספקט הזה, שהמילה אלוקים כוללת, או כביכול, לא מגדירה, כי זה לא מילה נכונה, אבל המילה אלוקים עניינה התייחסות לבורא ככוח היחיד במציאות. זה השם, אלוקים. והנה בבחינה זאת, נקראו בשם אלוקים. ברוך הוא, דהיינו, המצוי המוכרח מצד עצמו, כמו שזכרנו. עכשיו מתייחס לשם נוסף. ואומנם, ביות שרצה וברא נבראים וכולם תלויים בו במציאותם ובכל בחינותיהם, כמו שזכרנו, נקראו בבחינה זו אדון כל. וזה שם נוסף של הקדוש ברוך הוא בתורה. עכשיו שימו לב, כולנו מכירים וחזרנו על זה כמה פעמים, שיש שני שמות מאוד מאוד נפוצים לקדוש ברוך הוא, וזה אלוקים, עם ה' אלוקים, ויוד כי וו כי. כאן הוא מתייחס לשם שלישי, לא ליוד כי וו כי, אלא לשם א' ד', אחרי זה נון, אחרי זה יוד. המשמעות של השם הזה, זה שהקדוש ברוך הוא אדון. אדון למה? אדון זה מישהו שיש לו נכסים, והוא האדון שלהם. אז ככה, להבין היטב, המילה אלוקים, הכינוי לקדוש ברוך הוא אלוקים, זהו הכוח, ובעצם הכוח היחיד שראוי לכינוי כוח. זה אלוקים. המילה אדנות, א' ד' נון י', היא, הרי אין אדון בלי שיש לו על מה להיות אדון. ולכן השם הזה מבטא את הקשר שלו איתנו, או יותר נכון, את ההכרה שלנו בזה שהוא האדון שלנו. זה המשמעות של השם אדנות. עכשיו, יש שם נוסף, שזה י' כ' ו' כ', ואגב,
הוא כתוב כך, י' ק' ו' ק', אבל אנחנו מכנים אותו באדנות, שזה שם נוסף, כי בתורה כתוב השם א' ד' נ' י' כשם בפני עצמו לקדוש ברוך הוא. רק את י' ק' ו' ק' אנחנו אסור לנו, כי הוא השם המפורש, ודיברנו על עניינו בהזדמנויות אחרות, אסור לנו לומר אותו כמו שהוא, ולכן אנחנו קוראים אותו בלשון אדנות, אבל אדנות זה שם נוסף. יש אלוקים, י' ק' ו' ק' ואדנות. מבין שלושת אלו הוא מתייחס עכשיו לשניים, לאלוקים, שזה הכוח היחיד באמת שיש, והאדנות זה שהוא אדוננו, שהוא אנחנו נמצאים בבעלותו. אז נראה. ואומנם, ביות שרצה וברא נבראים וכולם תלויים בו במציאותם ובכל בחינותיהם, וכמו שזכרנו, נקראו בבחינה זו אדון כל, כי הכל ממנו והכל שלו, והוא שליט בכל כרצונו. אז יש את עצמו כשלעצמו, וזה אלוקים, ויש את אותו כאדוננו. וזה מה שאנחנו אומרים. זה המשמעות של השם אדנות. נקראו בבחינה זו אדון כל, כי הכל ממנו והכל שלו, והוא שליט בכל כרצונו. ואולם, עוד רצה בטובו ובחסדו, להשפיל כביכול בענוותו את רום כבודו, שהרי אמרנו, אין מה להשוות בכלל בין כל הנבראים שמציאותם היא לא מציאות מוכרחת, לבין הבורא שמציאותו מוכרחת. עכשיו, הקדוש ברוך הוא רצה שבכל זאת יהיה יחס בין הדברים שאין ביניהם יחס. יהיה קשר. וזה מה שהוא אומר כאן, שרצה בטובו וחסדו להשפיל כביכול, כביכול זה השפלה, אבל זה לא... הקדוש ברוך הוא לא חלילה משפיל את עצמו, כי הוא רם וניסה. להשפיל כביכול בענוותו את רום כבודו ולהיות מתייחס אל נבריו, אף על פי שבאמת אין להם יחס עמו כלל. ורצה להיות להם במדרגת מלך אל עם. וזה דבר נוסף. מלכות. שיחשב להם לראש ולמנהיג ולהתכבד כביכול בם כמלך שמתכבד בעמו. כביכול. כלומר, כמו שיש מלך בשר ודם, שככל שיש לו צבא גדול יותר ועם גדול יותר, אז כבודו הוא גדול יותר, הוא מלך משמעותי, כן? כביכול, הקדוש ברוך הוא גם כן אפשר את המציאות שבו אנחנו נתייחס אליו כמלכנו. רצה להיות להם במדרגת מלך אל עם שיחשב להם לראש ולמנהיג ולהתכבד כביכול בם כמלך שמתכבד בעמו. וכעניין שנאמר, ברוב עם הדרת מלך, ובבחינה זו נקראו מלכו של עולם. אז שימו לב מה למדנו עד עכשיו. יש את אלוקים, שזה הקדוש ברוך הוא כשלעצמו, שהוא הכוח היחיד שמקור כוחו בתוכו. יש את אדון עולם, אדון עולם זה שכל הבריאה כולה היא בבעלותו והוא האדון שלה. יש פה עכשיו דבר שלישי, וזה נקרא מלכו של עולם. אדון עולם זה דבר אחד, מלכו של עולם זה דבר נוסף. המלכו של עולם זה שאנחנו ממליכים אותו, כי אין מלך בלי שיש נתינים שממליכים אותו. כאמור, הוא לא צריך את זה שנמליך אותו. אבל הוא רוצה שיהיה לו קשר איתנו באופן כזה שאנחנו נמליך אותו וכביכול הוא יהיה כמלך שמתכבד בעמו, כמו מלך בשר ודם שמתכבד בעמו. ובבחינה זו נקראו מלכו של עולם. והנה, בבחינה זו, עכשיו מה זאת אומרת שאנחנו ממליכים אותו עלינו למלך? והנה בבחינה זו הוא נחשב לנו לראש, הוא מתכבד בנו, וגם אנחנו חייבים לעבוד את עבודתו, כי אם הוא המלך שלנו, אנחנו עבדיו. אז אנחנו צריכים לעשות, לעבוד אותו. וגם אנחנו חייבים לעבוד את עבודתו, ולשמוע אליו לכל אשר יצווה כמלך בעמו, כמלך, כמו מלך בשר ודם. ואולם, בבחינה זו גם כן, חייבים אנחנו להכירו בכל יום, ולקיים מלכותו עלינו. וזה מה שמונח גם במשפט שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. לא רק שהוא האחד והיחיד, כמו שהזכרנו בשבעות א', מבחינת מציאות של כל הנמצאים שבאים מכוחו והשליטה וההנהגה, אלא עכשיו יש פה אספקט נוסף שאנחנו ממליכים אותו. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אז חלק מהכוונה היא קבלת עול מלכות שמיים, זאת אומרת התייחסות לקדוש ברוך הוא כמלך, ואני או כל עם ישראל ברמת הכלל וברמת הפרט אומרים השם אתה מלכנו.
אם אתה מלכנו, זאת אומרת שאנחנו מחויבים לרצונך כעבדים אל מלכם. והנה בבחינה זו, הוא נחשב לנו לראש, הוא מתכבד בנו, וגם אנחנו חייבים לעבוד עבודתו, ולשמוע אליו לכל אשר יצווה כמלך בעמו. ואולם בבחינה זו גם כן, חייבים אנו להכירו בכל יום. כביכול אנחנו נשבעים אמונים למלך בכל יום. זה נקרא להכירו בכל יום, ולקיים מלכותו עלינו, ולקבל אותו עלינו כמלך, ולהשתעבד אליו ולגזרותיו כעבדים אל מלכם. וזה נקרא קבלת עול מלכות שמיים. ונכלל עניינה בפסוק זה של שמע ישראל. איפה? במילים שמע ישראל. שמע זה תקבל. תקבל, כלומר, קבל על עצמך. שמיע לי, כלומר, סבירה לי. זה לא שמיעת האוזן ברמה הטכנית של ויברציות של גלי קול. שמע ישראל זה קבלה. אנחנו כישראל מקבלים עלינו אותו למלך. ונכלל עניינה בפסוק זה של שמע ישראל, דיינו ההודעה בדבר הזה, שהוא מלך מלכי המלכים, מולך בכל בריאותיו העליונים והתחתונים, ולקבל עול מלכותו ולהשתעבד אליו כמו שזכרנו. אז מה נוסף לנו באות ב' מעבר למה שהוא הזכיר באות א'? באות א' הוא דיבר על הייחוד. כלומר, בתוך המשפט שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, הוא מדבר על המילה אחד. מתמקד במילה אחד. אז הוא האחד המוחלט. באות ב' הוא מדבר על קבלת מלכותו עלינו, שזה שמע ישראל. שתי המילים הראשונות, שמע ישראל, זה קבלת הקדוש ברוך הוא עלינו כמלך, וממילא זה לא רק הצהרה במילים, אלא התחייבות להיות עבדיו, כמו עבדים למלך ששומעים לרצונו ולגזרותיו. אוקיי, אז זאת האות ב', התקדמנו, האות ג'. ואומנם, עכשיו מה המשמעות של זה? למה צריך לעשות את זה? ואיזה אפקט זה מייצר בבריאה? הרי אמרנו, הבחירה של בני האדם יש לה אפקטים. מה המשמעות? עכשיו זה מה שהוא רוצה לבאר לנו בכלל בחלק, בחלק ד' של הספר. אחרי שהבנו איך המערכת בנויה, מה המשמעות של המצוות ואיך הן פועלות בתיקון עצמנו ובתיקון הבריאה? אז לזה הוא מתייחס בעוד ג'. ואומנם, מכל העניינים האלו, כלומר, של קבלת ייחודו וקבלת מלכותו, מכל העניינים האלו, יוצאות תולדות גדולות לתיקון כלל כל הבריאה. והוא מסביר, וזה. כי אולם, סדרי הבריאה וכוננויותיה מסודרים בדרך, שכאשר מלכותו יתברך שמו נודע, ומודים בו כל בריאותיו, אז למרות שיש הסתר שמאפשר את הבחירה, עדיין, אם בתוך ההסתר הזה יש בני אדם, בעלי בחירה, שמבינים שהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, מכירים בדבר, מצהירים את זה בפיהם, וזה נעשה גם, כלומר, אומרים את זה אחד לשני, אז זה גורם להכרה בתודעתם של בני האדם שהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. איזה אפקט זה יוצר? וזה, כי אולם סדרי הבריאה וכוננויותיה מסודרים בדרך. שכאשר מלכותו יתברך שמו נודע ומודים בו כל בריאותיו, נמצא בברואים כל טוב וכל שלווה, והברכה מתרבט בם ושלומה מתגדל. כי אף על פי שיש הסתר, אם אנחנו בתוך ההסתר מגלים שהקדוש ברוך הוא שורש המציאות, אז אנחנו במידה מסוימת מצמצמים את ההסתר. וכשאנחנו מצמצמים את ההסתר, אמרנו, ההסתר הוא סיבת כל הרע, וצמצום ההסתר הוא סיבה לשפע. לכן, כשהדברים נודעים באמצעות ההצהרה שלנו וקבלת עול מלכותו עלינו, נמצא בברואים כל טוב וכל שלווה, כי אנחנו מצמצמים את ההסתר, בזה שאנחנו מגלים שההסתר הוא לא המציאות, אלא הוא מסתיר משהו אמיתי שנמצא מאחורי ההסתר הזה, וזה שהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. לכן, באמצעות קבלת עול מלכותו עלינו וייחודו, נמצא בברואים כל טוב וכל שלווה, והברכה מתרבט בם ושלומה מתגדל. אבל, מאידך גיסא, אם אנשים לא מקבלים על עצמם את מלכותו, או שהם לא יודעים על זה, או שזה לא מעניין אותם, לזה הוא קורא, ובהתפרץ העבדים, ואינם משתעבדים ומודים במלכותו יתברך, אז הם גורמים לעיבוי ההסתר. ובהתפרץ העבדים, ואינם משתעבדים ומודים במלכותו יתברך, כל טוב חסר. והחושך מתגבר, והרעה שולטת. ולכן יש לזה אפקט על הבריאה כולה.
והנה נמשכים אלה בדרכיהם בכל חלקי הבריאה, העליונים והתחתונים, הפועלים והנפעלים, כמו שזכרנו בחלק א'. ואולם, היות מלכותו התברך נודעת או לא נודעת, נמשך ודאי ממעשה התחתונים. זאת אומרת, פה אנחנו קובעים האם מלכות תהיה נודעת, לא מתגלית, אלא נודעת. מתגלית זה יקרה רק באחרית הימים, גילוי המלכות. שהיה השם למלך על כל הארץ, זה רק ביום ההוא. ביום הזה אנחנו בתוך ההסתר של המלכות, כי אכן אתה אל מסתתר, כמו שאומר הנביא ישעיהו, אבל אם אנחנו יודעים שהוא נמצא מאחורי הדברים, עצם הידיעה הזאת מצמצמת את ההסתר ומביאה שפע אל הבריאה. ואולם, היות מלכותו התברך נודעת או לא נודעת, נמשך ודאי ממעשה התחתונים, כלומר אנחנו קובעים פה את רמת הודעת המלכות, כי זה תלוי בבחירה שלנו, בהכרה שלנו, בהבנה שאכן יש מלך מסתתר מאחורי כל המערכת הזאת. אז זה תלוי במעשינו. ואולם היות מלכותו התברך נודעת או לא נודעת, נמשך ודאי ממעשה התחתונים. וכבר נתבהרו אלה היסודות במקומם, אך מה שצריך עתה לענייננו, שאם יהיה טעם לשיופיע הבורא התברך במלכותו וימלוך על עולמו, יימשך מזה הטוב הרב, כמו שהוא אמר קודם לכן, והשלווה הגדולה לנבראים, ותרבה ההארה, הקדושה והטהרה וכל דבר טוב, וכוחות הרע יהיו נכפים ומשועבדים ולא יקלקלו טובת העולם. זה אם אנחנו נמליך על עצמנו את הקדוש ברוך הוא. ואם לא, הנה הקדוש ברוך הוא מסתיר פניו ואינו מגלה כוח ממשלתו, וכוחות הרע מתפרצים ושולטים, וכל תולדות העניין הזה הובות, כלומר המצב הזה של הרע מקבל כוח ועוצמה, אז ההשלכות של זה, וכל תולדות העניין הזה הובות בכל מקום שהן שייכות שם, והוא כלל כל הרעות הנמצאות בעולם. והנה, ביות ישראל מתחזקים בכל יום על דבר זה, ומקבלים מלכותו יתברך ומודים בו בליבם ובפיהם. זה לא רק אמירה של המילים, זה גם ההבנה של מה, המשמעות של זה. אני מתכוון בלב לומר, אכן אני מקבל את ריבונו של עולם כמלך. ואני נכנע לרצונו ועושה את רצונו. זה נקרא בליבם ובפיהם. אכן, ביות ישראל מתחזקים בכל יום על דבר זה, ומקבלים מלכותו יתברך ומודים בו בליבם ובפיהם. מופיע הקדוש ברוך הוא בעולמו, וכוחות הרע נכפים תחת הטוב, ונמשך את הברכה לעולם. ובהעיד על ייחודו יתברך כמו שזכרנו לאל, הנה, כנגד זה, כלומר, הנגזרת, של העדות הזאת שאנחנו מעידים בכל יום ומקבלים את מלכותו, מזכירים, מכירים במציאותו ובייחודו ומקבלים את מלכותו, בעיד על ייחודו יתברך כמו שזכרנו לאל, הנה כנגד זה נענה לנו ומתנסה בייחודו, ומחזיק ומוסיף לעולם תיקון על תיקון בבחינת התיקון האמיתי שזכרנו, שאליו מתגלגלים כל מסיבות ההנהגה, שזה מה שיקרה באחרית הימים, ומקיים עצתו, שהיא העמיד הבריאה על הטוב השלם וכמו שזכרנו. וממה שצריך שתבין בזה הוא. זאת אומרת, יש פה עוד תוספת התבוננות. וממה שצריך שתבין, שתתבונן בזה הוא. שאין כל הדברים האלה אמורים, אלא שיהיה תיקון הבריאה מצד בני האדם ולא מאליו. הוא חוזר פה לדברים שדיברנו עליהם קודם לכן, אמרנו יש שני מהלכים. מה אנחנו עושים בבחירתנו ומה הוא עושים. יעשה בגילוי הייחוד. אז כל מה שדובר כאן עכשיו, שאמירת קריאת שמע, קבלת ייחודו ומלכותו, זה מצידנו. זה מה שהוא אומר כאן. ומה שצריך שתבין בזה הוא שאין כל הדברים האלה, שהזכרנו בכל העניין הזה של קריאת שמע, אמורים אלא כדי שיהיה תיקון הבריאה מצידנו, מצד בני האדם ולא מאליו. כי אולם, ההנהגה כבר מסודרת היא ועומדת על הדרך הזה שכל גלגוליה הולכים אל ההשלמה. זאת אומרת, בכל מקרה הדברים בסופו של דבר יגיעו אל ההשלמה. בסוף. אלא שהוא נותן לנו אפשרות לזכות שיהיה לנו חלק בהשלמה הזאת. מה שעשינו מתוך זה עשינו, מה שלא עשינו יעשה בכל מקרה. כי אולם ההנהגה כבר מסודרת היא ועומדת על הדרך הזה שכל גלגוליה הולכים אל ההשלמה. וזה מה שהאדון ברוך הוא מסבב בטובו וכוחו. אלא, שהייתה גזרת חוכמתו שיהיה זה נעשה על ידי בני האדם. ומה הרווח בזה? ולמי? לנו. שאז ישתלמו בני האדם שעשו הדבר הזה. כלומר, הם בעצמם, יהיה להם חלק בהשלמת הבריאה ובהשלמת עצמם.
אלא שהייתה גזרת חוכמתו שיהיה זה נעשה על ידי בני אדם, שאז ישתלמו בני האדם, כלומר ישלימו את עצמם ואת הבריאה, שאז ישתלמו בני האדם שעשו הדבר הזה, ותהיה השלמה עצמה בתכלית, ביות הברואים עצמם בעלי שלמותם, כמו שכתבנו. כלומר, שהנבראים שבתוך הבריאה ישלימו הם בעצמם את עצמם וממלא את הבריאה. אבל זה יעשה מתוך, לכן זה נקרא שהשלמה היא בתכלית. כי הקדוש ברוך הוא יכול להשלים את זה, אבל אז זה נעשה באופן כזה שהבריאה עצמה היא פסיבית, אם רק הקדוש ברוך הוא יעשה את זה. הוא נתן לנו אפשרות לעשות את ההשלמה באופן אקטיבי, או שיהיה לנו חלק בהשלמה שלנו ושל העולם באופן אקטיבי. אני חוזר שוב, אלא שהייתה גזרת חוכמתו שיהיה זה נעשה על ידי בני האדם, שאז ישתלמו בני האדם שעשו הדבר הזה, ותהיה השלמה עצמה בתכלית, כלומר ברמה הממצה שלה, בהיות הברואים עצמם בעלי שלמותם כמו שכתבנו, ונמצא שזה כל עיקרם של דברים אלה. שמה שסידר האדון ברוך הוא והכין להיות משלים את בריאתו, יושלם ויצא לפועל על ידי בני האדם, לשישתלמו הם בשלמות הראוי להם. אז זה היה התכלית, לתת לנו את האפשרות לעשות את החלק שלנו בהשלמה, של עצמנו ושל הבריאה. אז זה, כשמבינים את זה, אז כל העניין של קריאת שמע מקבל רמה הרבה יותר גבוהה. בואו ננסה לראות גם את ההודעה לד, אני לא נראה לי, אולי כן, אולי נספיק אפילו יותר מזה. נראה את ההודעה לד, והנה. כבר ביארנו בחלק א', שהשלמות האמיתי של הבריאה הוא הימשך לה משלמות, משלמותו יתברך. כי הדבר השלם היחיד באמת באמת זה הקדוש ברוך הוא. ולכן, השלמות של הבריאה היא המשכה של מן השלמות האלוקית אל הבריאה. מהשלמות של הבורא אל הבריאה שאותה הוא ברא. והנה כבר ביארנו בחלק א', שהשלמות האמיתי של הבריאה הוא הימשך לה משלמותו יתברך. כי הוא לבדו השלמות, באמת. השלמות האמיתית זה הוא. ואולם, גם זה מתולדות המצווה הזאת, שהיא מצוות קריאת שמע, שבעידנו על ייחודו, וביותנו תולים את הכל בו, שאמרנו, כל המציאות של הנבראים קיימת, כי הקדוש ברוך הוא המציא אותם ונותן להם את האפשרות להתקיים. בעידנו על ייחודו, זה נקרא ביותנו תולים הכל בו, גם הוא יתברך שמו נדרש לנו ונמצא לכל הבריאה שתשתלם בשלמותו. ונתקנים כל המציאויות במציאות האמיתי השורשי שהוא מציאותו יתברך, כמו שנתבהר שם. זאת אומרת, אני אוסיף פה אולי עוד דבר אחד. מבין כל הנבראים שישנם בבריאה, רק האדם הוא בעל אינטליגנציה של מסוגלות להבין. הדומם, הצומח והחי, אין להם הכרה. שהם יכולים לנסות לשאול את עצמם מה המשמעות שלנו, של קיומנו, האם יש משהו שמקיים אותנו, אין להם את השכל. הקדוש ברוך הוא נתן לנו שכל, ממילא יכולת הכרה להכיר או לשאול מי אנחנו, מה המשמעות שלנו, זאת אומרת, מה מדרגתנו, מדרגת קיומנו, מה המשמעות הקיום שלנו. ואז להכיר בזה שאנחנו תלויים בבורא שברא אותנו. ועצם ההכרה הזאת יוצרת אפקט שעניינו המשכת השלמות מהשלמות האמיתית שזה הבורא אל הבריאה החסרה במהותה, אבל אנחנו בהכרתנו זו שאנחנו תלויים בבורא ממשיכים את השלמות שבבורא אל הבריאה שהיא מצד עצמה חסרה, ובעצם הכרתנו בשלמות הבורא אנחנו ממשיכים את השפע ויוצרים את ההשלמה בבריאה. אוקיי. אני רואה שיש לנו קצת זמן נוסף. בואו ננסה, נראה, אני מקווה שנספיק את האות ה'. אז בואו נמשיך הלאה. והנה, מתנאי המצווה הזאת. הוא מוסיף פה עכשיו דברים נוספים על העניין שכבר למדנו לגבי קריאת שמע. אז מה למדנו לגבי קריאת שמע? ייחוד, קבלת עול המלכות, והאפקט של זה זה השלמות שתינתן לנו ותינתן לבריאה. עכשיו יש פה תנאים. כלומר, דבר נוסף, שימו לב, מה שהוא מדבר פה עכשיו זה דבר מאוד מעניין ולא פשוט להבנה. והנה, מתנאי המצווה הזאת, להיות האדם גומר בדעתו למסור נפשו על ייחודו יתברך.
כאן הוא מדבר על העניין של מסירות נפש על קידוש השם, שזה נכלל בתוך המשפט הזה. שמע ישראל השם, השם אלוקינו השם אחד, הוא יסביר את זה, אבל צריך להבין שזה דבר נוסף, שצריך להיות בכוונה של, שלנו כשאנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אוקיי, בואו נראה את הדברים שלו, אחרי זה ננסה לבאר. והנה, מתנאי המצווה הזאת, להיות האדם גומר בדעתו, במחשבה, למסור נפשו על ייחודו יתברך, ולקבל עליו כל ייסורים ומיני מיטה על קידוש שמו יתברך. אני אמשיך פה לקרוא כמה משפטים, ואחרי זה ננסה לבאר את זה, כי זה דבר שטעון הסבר. ונחשב לו, כאילו עשה הדבר בפועל. כלומר, יש פה את דעתו, המחשבה, ואת הבפועל. המחשבה והמעשה. מה שאנחנו מצווים לעשות, כחלק מאמירת שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, חוץ מעניין הצהרה של ייחודו וקבלת מלכותו, אם הקדוש ברוך הוא באמת האחד, ואנחנו מבינים את זה לגמרי, פירושו של דבר, שאם אני אדרש, חלילה, אבל אם אדרש, כל יהודי, למסור את הנפש, כלומר לבטל את הקיום שלי, בגלל שחלילה מישהו ינסה להוציא ממני הצהרה שזה לא נכון, שהקדוש ברוך הוא לא אחד, אז אני צריך למסור את הנפש למען העניין. שהקדוש ברוך הוא אחד. למסור את הנפש פירושו של דבר, האחדות האלוקית מבחינת ההכרה שלי, כשאני אומר אחד, אז אני יכול רק להגיד, אני יכול להבין, אני יכול להבין קצת ואני יכול להבין יותר. ההבנה האמיתית של הדבר היא שבאמת השם הוא אחד. ואם הוא אחד, אז זאת אמת שגם אם אני אצטרך לבטל את עצמי מפניה, לא תהיה לי בעיה לעשות את זה כי אכן זאת אמת. אם חלילה, במקרה של בו ברירה, האם להתכחש לאמת הזאת, שהקדוש ברוך הוא אחד, אני אעדיף את הקיום שלי, ולא אמסור את עצמי על קידוש השם, פירושה של דבר שאני לא לגמרי משוכנע שהשם הוא אחד. שזה מילים שאין מאחוריהם את ההכרה. ולכן, ההכרה שהשם הוא אחד מחויבת להיות ברמה כזו ששום דבר בעולם לא יכול לבטל אותה, כולל לא מצב שאני אצטרך למסור את הקיום שלי, כי הקיום שלי הוא בעצם לא נחשב מול הקיום האלוקי. מול הקיום של מול הצהרת האמת הזאת. עכשיו, כמובן, לא צריך לעשות את זה בפועל, למרות שהרבה יהודים לאורך ההיסטוריה עשו את זה בפועל. הם מתו על קידוש השם עם המילים, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד על שפתותיהם. אנחנו כיהודים לא מחויבים חלילה להביא את עצמנו למין סיטואציה כזאת, שבו אנחנו נידרש לבחור בין חיינו לבין חלילה התכחשות לזה שהשם הוא אחד. אבל המצווה של אמירת קריאת שמע פעמיים ביום, ביום ובלילה, כוללת בתוכה שאם נידרש, זה נקרא שהוא בדעתו, במחשבה, לא בא בפועל. אם נידרש למצב כזה בפועל, אנחנו נהיה עקרונית מוכנים לעשות את זה. צריך להתכוון לזה. זה צריך להיות בתוך הכוונה של אמירת שמע ישראל. נראה שוב. והנה, מתנאי המצווה הזאת של קבלת ייחודו ומלכותו יתברך, מתנאי המצווה הזאת להיות האדם גומר בדעתו, במחשבה, שאם הוא יידרש למסור את עצמו על ייחודו יתברך, הוא יעשה את זה. להיות האדם גומר בדעתו למסור נפשו על ייחודו יתברך ולקבל עליו כל ייסורים ומיני מיטה על קידוש שמו יתברך. ונחשב לו, אם הוא באמת במחשבה מקבל את זה על עצמו, זה נחשב כאילו הוא עשה את הדבר בפועל. ונחשב לו כאילו הוא עשה הדבר בפועל ונהרג על קידוש השם. וגם מעניין זה יוצאות תולדות גדולות לתועלת הבריאה ולתיקון הכללי. עכשיו את המשפט האחרון הוא יסביר עכשיו. שאם האדם באמת מכוון כך בקריאת שמע, מהכוונה הזאת והמסירות וההחלטה בדעת שאכן אם הוא יידרש למסור את עצמו על קידוש השם הוא יעשה את זה, יש אפקטים גדולים
בתועלת הבריאה, עכשיו, ובתיקון הכללי שיהיה באחרית הימים. וגם מעניין זה יוצאות תולדות גדולות לתועלת הבריאה ולתיקון הכללי. וזה, עכשיו הוא מבאר את זה, שמסדרי החוכמה העליונה, בנבראים ומציאויותיהם הוא, שימצאו הנמצאים כולם במדרגה ידועה. שימו לב לזה, כדאי להתרכז פה, כי צריך להבין נכון את הדברים. האופן שבו הקדוש ברוך הוא סידר את הבריאה, עם כל הפריטים שיש בה, הוא שימצאו הנמצאים כולם במדרגה ידועה, בהמשך זה יבואר יותר, מה זה המדרגה הזאת? שימצאו הנבראים כולם במדרגה ידועה, מה ששיערה החוכמה העליונה היותו נאות לפי הנרצה בעולם ומצבו. וכלל המדרגה הזאת, הוא מבאר פה מה הכוונה, מה זה המדרגה הידועה הזאת. וכלל המדרגה הזאת היא מדרגה נותנת מקום לחושך להימצא ולטומאה להתפשט ולפעול. כאמור, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והעולם נמצא עכשיו במצב מסוים, והמצב הזה הוא מצב שיש מקום לרע בו, כדי לאפשר בחירה, כמו שאמרנו כמה פעמים כבר. עכשיו, זאת לא המציאות הנכונה, זאת לא המציאות הנרצית, זה לא האמת. האמת היא שאין מקום לחושך ואין מקום לרע בכלל. רק כדי לאפשר בחירה, הקדוש ברוך הוא סידר ושם את העולם במצב כזה שיהיה איזון בין טוב לרע, לא חלילה כי הרע שווה לטוב, אלא כדי לאפשר את הבחירה. זאת המדרגה. המדרגה הזאת נרצית למה שהעולם, כלומר היא המדרגה הראויה או הרצויה, לפי התכלית של הבריאה. ומהי התכלית של הבריאה? לאפשר בחירה. אז זה המדרגה שעליה הוא מדבר. הנבראים ומציאותיהם נמצאים במדרגה ידועה. עכשיו, המינון של כמה מקום יהיה לרע, לחושך, לנגטיב, הוא משוער ומדוקדק בתכלית הדקדוק. זה המדרגה שעליה הוא מדבר כאן. שימצאו הנמצאים כולם במדרגה ידועה, מה ששיערה החוכמה היות נרצה, היותו לפי הנרצה בעולם ומצבו. וכלל המדרגה הזאת, באופן כללי, היא מדרגה נותנת מקום לחושך להימצא ולטומאה להתפשט ולפעול. אמנם כל זה בשיעור נודע, זה המדרגה הידועה, המינון המדויק. דהיינו, שלא יימצא החושך ולא תשלוט הטומאה כל כך שיתמע העולם לגמרי והתקלקלו הבריות. כלומר, גם כשהקדוש ברוך הוא נתן מקום לרע להיות, לרע, לחושך, לטומאה, לכל הדברים הנגטיביים האלה, הוא שם את זה במדרגה מאוד מסוימת. כי אם המדרגה הזאת תהיה חלילה גדולה יותר ויהיה להם יותר כוח, זה יגרום לביטול המציאות. דהיינו, שלא יימצא החושך ולא תשלוט הטומאה כל כך שיתמע העולם לגמרי והתקלקלו הבריות. שאם היה הדבר מגיע לזה, היו צריכים כולם, כל הנמצאים, כל הפריטים בבריאה, להיפסד ולהימחות כמו שקרה בזמן המבול. אז באמת זה הביא את זה למצב שהשחית כל בשר והנה משחיתם את הארץ. זאת אומרת, הכל היה מתבטל. לכן, המינון של עוצמת הרע בעולם מחושבת. זה המדרגה הנודעת, המדרגה הידועה, המחושבת. אך בשיעור מה? שלא יתקלקל העולם. אבל יישארו בו העניינים חול ולא קודש, חשוכים ולא בהירים. אבל זה שיש את זה, במינון הזה, שלא גורם עדיין לביטול המציאות, בכל זאת יש לזה אפקט. שמה? שמול החושך, שזה הרע, הנגטיב, יש את האור. אבל האור, בגלל מציאותו של החושך, הוא לא מאיר. כמו שהוא יכל להעיר אילמה להחושך. לכן, יש לזה אפקט של מציאות החושך והמינון שלו על עמימות האור. וזה יוצר את מה שהוא קורא כאן, שישארו בו העניינים בעולם חול ולא קודש, חשוכים ולא בהירים. והנה, סדרה, החוכמה העליונה, שזאת תהיה מדרגתם הראשונית והעיקרית. כלומר, מדרגת הבסיס של המציאות, היא המציאות של חול. חול הכוונה היא לא קודש. כי אם היה קודש, אז הרע היה מתבטל לחלוטין. חשוכים ולא בהירים, פרושו של דבר יש חושך בעולם, והוא מעמעם את הבהירות של האור, אבל הוא לא מבטל אותה. זאת מדרגת הבסיס. תזכרו את הביטוי הזה, והנה סדרה שזאת תהיה מדרגתם הראשונית והעיקרית של כל הנבראים בבריאה.
המדרגה הבסיסית, אם כן, זה חול ולא קודש, חשוך ולא בהיר, אבל לא חול ברמה של טומאה שמבטלת, ולא חושך ברמה של משהו שלא מאפשר את הקיום, אלא יש פה מינון מסוים, וזה המצב הבסיסי. אמנם, עכשיו, אחרי המצב הבסיסי הזה, אמנם, שבדרך תוספת תימצא בם הערה מעולה והשפעת יקר. זאת אומרת, מדרגת הבסיס של המציאות זה שהיא חול. אבל יש אפשרות להוסיף על האור, ואז הפוזיטיב יהיה גדול יותר, הוא עוד לא יגיע להשלמת המציאות, זה יקרה רק באחרית הימים, אבל הוא יהיה יותר מאשר מדרגת הבסיס שלו. זה מה שהוא אומר כאן. והנה סדרה שזאת תהיה מדרגתם הראשונית והעיקרית. אמנם שבדרך תוספת תימצא בהם הערה מעולה והשפעת יקר, יתעלו בה מן המדרגה הבסיסית השפלה הזאת, ויגיע לברואים, יתעלו בה מן המדרגה השפלה הזאת, ויגיע לברואים עניין קודש ובהירות, מה שראוי, עד כמה שזה אפשרי לפי מדרגת העולם הזה. כלומר, זה עוד לא התיקון הכולל, אבל זה תוספת של אור, תוספת של קדושה מעבר למדרגת הבסיס שיכול. ויגיע לברואים עניין קודש ובהירות, מה שראוי שיגיע להם לפי העולם הזה. והנה, הדברים משוערים בחוכמה נפלאה. כל דבר בגבולו כראוי לו פחות ולא יותר. דהיינו, מה הכוונה? דהיינו, כי שוער מה שראוי שיהיה להם בדרך עיקר, המדרגה הראשונית והעיקרית, וגם זה נתחלק לחלקים ומדרגות פרטיות שונות. כלומר, בתוך העניין הכללי הזה, שמדרגת הבסיס היא חול, יש דברים שהם יותר חול, פחות חול, אבל הכל משוער. אז זה מדרגת הבסיס. מה גם שוער? ומה שראוי שיהיה להם בדרך תוספת. וגם הוא נתחלק לחלקים ומדרגות פרטיות שונות. עכשיו, למה הוא מתכוון בזה? יש אפשרות שמדרגת הבסיס תקבל שינוי לטובה. גבוהה יותר. שתהיה במדרגה גבוהה יותר. וזה מתחלק לחלקים ומדרגות פרטיות שונות. וכן שוערו הזמנים שיהיה להם, שראוי שיהיה להם התוספת הזה במדרגותיו. וכמו שנבהר עוד לפנים בעזרת השם, ואגב אני כבר אומר לכם למה הוא מתכוון, כדי שדברים יהיו קצת פחות אבסטרקטיים, יותר מובנים. שבת. שבת קודש. אז מדרגת הבסיס של הבריאה זה ששת ימי המעשה, שהם ששת ימי החולין. יש זמנים מסוימים, יום אחד בשבוע, שהוא תוספת קדושה שלא נמצאת במדרגת הבסיס. אז זה שבתות, זה ימים טובים, שבהם יש, שוב, יש הבחנות גם ברמת הקדושה. רמת הקדושה של השבת היא הגבוהה ביותר, מעבר לכל הימים האחרים. אבל בימים טובים, יש מדרגת קדושה שהיא מעבר למדרגת החולין הבסיסית. לזה הוא מתכוון כאן. וכן שוערו הזמנים שראוי שיהיה להם התוספת הזה במדרגותיו, וכמו שנבהר עוד לפנים בעזרת השם. והנה, בכל יום ויום צריך שיתחדש השפעה והערה בנבראים, שיעלה אותם מן המדרגה השפלה השורשית בהם, וייתן בהם קידוש ובהירות כמו שזכרנו. כלומר, עכשיו הוא מדבר על התוספת. יש את הבסיס ויש את התוספת, אז בכל יום ויום, כל יום ויום, כי זה זמנים, נכון? אז זה לא רק ששת ימי המעשה ושבת קודש, אלא בכל יום ויום. יש זמנים מסוימים ודברים מסוימים ביום עצמו שיכולים ליצור את התוספת הזאת. תוספת ההערה, מעבר למדרגת הבסיס. והנה, בכל יום ויום צריך שיתחדש השפעה והערה בנבראים, שיעלה אותם מן המדרגה השפלה השורשית בהם, וייתן בהם קידוש ובהירות כמו שזכרנו. עכשיו שימו לב היטב למה הוא אומר כאן. ואולם, סדרה החוכמה העליונה מציאות ההערה הזאת המתחזקת ומעבר את החושך של העולם. מה גורם את התוספת ההערה הזאת? אז המציאות הזאת מסודרת באופן כזה. סדרה החוכמה העליונה מציאות ההערה הזאת המתחזקת ומעבר את החושך של העולם, ומגברת בו ובברואיו את היקר והמעלה והקדושה שזכרנו, ותלה המשכה, כלומר, הדרך למשוך אותה ולהביא אותה אל המציאות של הבריאה, ותלה המשכה במעשה התחתונים, בבחירה של בני האדם. כשאר כל ההשפעות והתיקונים. ואומנם,
המעשה אשר תלעה בו הוא מסור האדם את נפשו על קידוש שמו יתברך. זה הדבר שגורם את התוספת. מסירת ההסכמה של האדם בדעתו למסור את נפשו על קידוש השם. עכשיו הוא מסביר את זה. ואומנם המעשה אשר תלעה בו הוא מסור, המעשה שתלעה בו תלה את אותה תוספת הערה אל מדרגת הבסיס של הבריאה. המעשה אשר תלעה בו הוא מסור האדם את נפשו על קידוש שמו יתברך, וגם בזה יש מדרגות. כי המסירה שימסור אדם עצמו על קידוש השם בפועל, ימשיך הערה גדולה וחזקה מאוד, ויתקן בבריאה תיקון עצום, וירבה בה הקידוש והבהירות ריבוי גדול. וזה 10 הרוגי מלכות, וכל האנשים שמתו על קידוש השם, הם מתו בפועל על קידוש השם. כשדבר כזה קורה, הוא יוצר אפקט עצום של אותה הערה שמחזקת את ה... או שנותנת תוספת משמעותית של הערה אל מדרגת הבסיס של הבריאה. זה קידוש השם בפועל, זה המדרגה הגבוהה ביותר. והמסירה במחשבה, לא בפועל, אלא במחשבה, כלומר, שאדם אומר, אם אדרש, אני מוכן למסור את עצמי. אבל הוא לא עשה את זה בפועל, רק במחשבה, אבל במחשבה הוא היה אמיתי לגמרי. שאכן כך יהיה, הוא מקבל על עצמו את זה. והמסירה במחשבה, דהיינו, בגמור בליבו להימסר, וכמו שבארנו, ימשיך גם כן השפעה ממין ההשפעה הזאת. אלא שלא תהיה כל כך עצומה. זה עדיין שייך לאותה השפעה, משיכת ההערה הזאת, רק היא לא עוצמתית כל כך כמו אם זה קורה בפועל. אלא שלא תהיה כל כך עצומה. ואומנם, למה שצריך להתחדש ולהימשך בכל יום לפי סדרי ההנהגה, די המסירה במחשבה. והוא הנעשה בפסוק זה. הוא הנעשה באמירת המשפט, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, וזה קשור עוד פעם לאחד. שאם הוא האחד האבסולוטי, אז אני מתבטל כלפיו אם אדרש. אז יש את הביטול בפועל, שזה אנשים שמתו על קידוש השם. ויש את המחשבה, שהיא מה שצריכה להיות בכל פעם שכל יהודי אומר, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, תלוי במדרגתו של אותו אדם, אבל אם הוא מבין את הדבר, והוא לוקח על עצמו את הדבר הזה, גומר אותו בליבו ובמחשבתו, אז הוא יוצר פה את התיקון הזה, את התוספת מדרגה אל מדרגת הבסיס של הבריאה. ואומנם, למה שצריך להתחדש ולהימשך בכל יום לפי סדרי ההנהגה, די המסירה במחשבה, והוא הנעשה בפסוק זה, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. והתולדה היוצאת היא המשכת השפעת הקידוש והבהירות בבריאה כולה, לתת לה קצת עילוי מן החול והחושך שאיבם כפי מדרגתה השורשית. אז זה דבר נוסף, מאוד מעניין, מאוד חשוב, שיתבאר כאן באות ה'. זהו, אז כמו שאמרתי לכם, הפרק הזה הוא פרק ארוך. אני מקווה שנספיק לגמור אותו בפעם הבאה, אבל להיום זה מה שאנחנו יכולים ללמוד, אז צריך ללמוד את זה, לעכל את זה, וכמו שאמרתי, הועיל ואנחנו אומרים קריאת שמע פעמיים ביום, מדאורייתא, 3 פעמים, אנחנו אומרים גם קריאת שמע למיטה, וזה מדרבנן, אבל האמירה מדאורייתא, ברגע שאנחנו מבינים את כל הדברים שלמדנו כאן, זה פרקטית. זה דבר מאוד מעשי. יכול לשנות אצלנו את המדרגה, את האיכות של מצוות קריאת שמע. אז יש עוד דברים שעוד נלמד, אבל מה שכבר למדנו, אם נוסיף את זה בשבוע הקרוב לכוונה בקריאת שמע, זה כבר שינוי משמעותי של האופן שבו אנחנו קוראים קריאת שמע. אוקיי, אז אלה הדברים להיום.